עכשיו, כשראינו מספר דוגמאות של כלל השרשרת בפעולה, ביכולתכם להבין את ההגדרה של כלל השרשרת. ונתחיל בהגדרה הרשמית של כלל השרשרת. נניח כי יש לנו פונקציה f של x שווה ל-h של g של x. כפי שאתם ודאי זוכרים מפונקציות מורכבות, כלל השרשרת אומר כי הנגזרת של f של x שווה לנגזרת של הפונקציה הפנימית g tag של x. כפול הנגזרת של h. אבל זאת לא תהיה h tag של x, אלא h tag של g של x. אבל אני אשם זאת על מספר דוגמאות. כפי שעשינו בעבר, ותראו כי הדבר יהיה הגיוני. בואו נניח ש-f של x שווה ל-x בריבוע ועוד 5x ועוד 3, וזה בחזקת 5. בדוגמה זו, מהי h של x ומהי g של x? אתם יודעים כבר מהו x? g של x תהיה הפונקציה הפנימית. נסמנה בצבע אחר, רגע. g של x שווה ל-x בריבוע ועוד 5x ועוד 3. זה זה. h של g של x הוא כל הביטוי הזה. מהו h של x? h של x שווה ל-x בחמישית. מאחר הביטוי זה מתקבל כאשר לוקחים את כל g של x ומצבים אותו בפונקציה h במקומו של x. זה הגיוני. אם לוקחים את x ומחליפים אותו בכל הביטוי הזה, מקבלים את התוצאה שרצינו. וכך אנו רואים כיצד f של x שווה h של g של x. אם פשוט לוקחים את הביטוי הרשום בכחול ומחליפים את x, מקבלים את כל הביטוי. כלל השרשרת אומר לנו ש-f tag של x, אבל ייתכן שיגמר לנו המקום בקרוב. למעשה, לפני שאנו מחשבים זאת, תחילה נבין מהי g tag של x ו-h tag של x. נחלק פה את המסך עם קו. מחר ונגמר המקום. g tag של x שווה ל-2x ועוד 5. פשוט. 2x ועוד 5, והנגזרת של 3 היא 0. h tag של x שווה ל... נו, חבר'ה. 5x ברביעית. כלל השרשרת אומר שהנגזרת של הפונקציה המורכבת כולה, נרשום זאת פה למטה, אתם בטח כבר מבולבלים לגמרי, הנגזרת של הפונקציה כולה היא פשוט g של x, שראינו כבר שהיא 2x ועוד 5, כפול h tag של g של x. ובכן, h tag של x זה 5x, אנחנו מעוניינים ב-h tag g של x. h tag g של x שווה ל-5gx. ברביעית. ואני יודעים ש-g של x זה כל הביטוי הזה, ואז נקבל 5 כפול x בריבוע ועוד 5x ועוד 3. אבל הפעם הצלחנו להתבלבל כראוי. אז נעשה מספר דוגמאות נוספות, אוקיי? ננקה את זה. אוקיי. נרשום את זה שוב פעם למעלה. אנחנו אומרים ש... f של x שווה ל-h של g של x. אם נאמרים ש-f של x שווה ל-h של g של x, f tag של x שווה g tag של x,
כפול h tag g של x. נעשה דוגמה נוספת. נגיד כי g של x שווה ל x בחזקת 7 פחות 3x בחזקת מינוס 3. אני אקח משהו פשוט יחסית. h tag של x שווה תילה לילה. אוקיי. אוקיי. x בחזקת מינוס 10. אז מהי f של x? f של x שווה h של g של x. זה צריך להזכיר לכם פונקציות מורכבות. הבה נראה. h של g של x. פשוט ניקח את g של x. ונחלץ את ה-x פה, אז זה פשוט יהיה הביטוי הבא. x בחזקת 7 פחות 3x בחזקת מינוס 3, וזה בחזקת מינוס 10. זו אם כן f של x. וברור שזה מה שקיבלנו, מכיוון שאמרנו ש-f של x שווה h של g של x. נשמע מבלבל מאוד, אולם נסו להמשיך ולעקוב, אולי צריך לראות את הסרט פעמיים, ואז הוא יתחיל להישמע הגיוני. אנחנו רוצים לגזור את f של x. כלל השרשרת אומר לנו שאנחנו צריכים לקחת את g tag של x, ומה היא הנגזרת הזו? זה קל, בתקווה שזה קל כבר. g tag של x שווה 7x והשישית ועוד 9x וחזקת מינוס 4, זוהי g tag של x. כעת צריך להכפיל זאת ב-h tag g tag של אני כבר מתבלבל. להכפיל זאת ב-h tag g של x. אז מהי h tag x? זה קל. h tag x שווה ל מינוס 10x בחזקת מינוס 11. אנחנו רוצים את h tag של g של x. אז במקום לרשום פה x, נחליף אותו בכל הביטוי של g של x. זה פשוט 10 כפול משהו בחזקת מינוס 11. אז, והמשהו הזה הוא g של x. x בחזקת 7 פחות 3x בחזקת מינוס 3. והנה התשובה שחיפשנו. f tag של x היא הנגזרת של הפונקציה הפנימית g של x כפול הנגזרת של הפונקציה החיצונית, אבל במקום x חשוב להציב את, נציב את g של x בתוכה. ושוב, ייתכן מתבלבלתם, ולכן אבא נעשה דוגמה זריזה נוספת, על מנת שתראו שאתם לא צריכים למצוא את h ו-g כל פעם מחדש. ולא לדאוג, זה באמת שיעור די מבלבל. אם f של x שווה ל-5 כפול מינוס x בחזקת 8 ועוד x בחזקת מינוס 8, כל זה בחמישית. אנחנו רוצים להבין מהי f tag של x. פשוט גוזרים את הפונקציה הפנימית. זה מינוס 8x בשביעית פחות 8x בחזקת מינוס 9 כפול הנגזרת של הפונקציה החיצונית. זה 5 כפול 5 זה 25 כפול משהו בחזקת 4. והאיבר החסר בסוגריים הוא פשוט הביטוי הזה. מינוס x בחזקת 8 ועוד x חזקת מינוס 8. אפשר לפשט זאת עוד, אפשר להכיל ב-25 בתוך הסוגריים וכך הלאה וכך הלאה. בתקווה שזה מעניק לכם אינטואיציה נוספת לגבי כלל השרשרת, ונעשה דוגמאות נוספות רבות במהלך המצגות הבאות. נתראה בקרוב.